זכות אבות מופיעה בצורה מפורשת בדברי הימים ב' פרק כ"א פסוק 7. ולא אהבה אדוני להשחית את בית דוד למען הברית אשר קראת לדוד, וכאשר אמר לתת לו ניר ולבניו כל הימים. כן, אלוהים בעצם לא רוצה להעניש את בית דוד בהשמדה, כי הוא קראת ברית עם דוד, והברית הזאת אומרת שאלוהים מתחייב לתת ניר, כלומר איזשהו גחלת, איזשהו שריד לדוד עצמו וגם לבניו כל הימים. הפסוק הזה מופיע בהקשר של סיפור המפקד, ודוד שחטא אמור היה לקבל עונש, ובעצם ראינו שהעם הוא זה שמקבל את העונש. אבל זה לא הפעם היחידה שבה הברית הזאת עומדת לטובת בית דוד. אנחנו תכף נראה דוגמה שבה יהורם, מלך לבית יהודה, צאצא של דוד, היה חוטא די גדול, הוא אפילו מושווה לאחאב, אחד מגדול החוטאים של ממלכת ישראל, ובכל זאת, יהורם לא מקבל כגמולו. למה? בזכות אבותיו, כן, דוד, בזכות אותה ברית שהייתה לדוד עם אלוהים. בואו נקרא. זה בדברי הימים, דברי הימים ב', כ"א, פסוקים 1 עד 7. וישכב יהושפט עם אבותיו, זה האבא של יהורם, ויקבר עם אבותיו בעיר דוד, וימלוך יהורם בנו תחתיו, ולא אחים בני יהושפט, עזריה ויחיאל וזכריהו ועזריהו. ומיכאל ושפטיהו, כל אלה בני יהושפט מלך ישראל, ויתן להם אביהם מתנות רבות לכסף ולזהב ומגדנות עם ערי מצורות ביהודה, ואת הממלכה נתן ליהורם כי הוא הבכור. כלומר, הבכור יורש את כס אביו, אז יהורם הוא היורש של יהושפט. אבל אנחנו רואים בהמשך שיהורם לא כל כך מלך טוב מבחינה דתית. ויקם יהורם על ממלכת אביו, ויתחזק ויהרוג את כל אחיו בחרב, וגם משרי ישראל הוא הרג כל מיני אנשים שיכולים להיות אולי מתנגדים לו, אבל בכל מקרה זה נתפס כאיזשהו חטא, רצח. בין 32 שנה יהורם במולכו, ושמונה שנים מלך בירושלים, וילך בדרך מלכי ישראל כאשר עשו בית אחאב, כי בת אחאב הייתה לו אישה. כן, הוא היה מושפע. הוא לקח אישה ממשפחת החוטאים של אחאב, והיא השפיעה עליו לרעה, והיא עשרה בעיני אדוני. אבל למרות שהוא כל כך חטא, הוא לא נענש. למה? ולא אהבה אדוני להשחית את בית דוד למען הברית אשר קראת לדוד, וכאשר אמר לתת לו ניר ולבניו כל הימים. ממש אותו פסוק. נזכור שיש לנו עוד הרבה מלכים אחרי כן, וגם אחרי דוד במיוחד, כן? יש לנו 14 מלכים מבית יהודה שמלכו אחרי יהורם, מלכו אחרי דוד, והם זוכים בעצם לחסד אבות, לחסד שאלוהים נתן לדוד. או נקרא לזה זכות אבות. בזכות אותה ברית, כן? בזכות אותה ברית,
אז הם לא נענשים, הם לא, אלוהים לא מפסיק את השושלת של המלכים. ועכשיו אנחנו נראה שלא רק בעניין זכות אבות, תורת הגמול הפשטנית לא שולטת בספר דברי הימים, אלא יש גם אירועים מסוג אחר שמוכיחים כי שיטת הגמול הפשטנית לא מתקיימת בספר. אנחנו נעבור לדבריו של יחזקיהו המלך. יש לנו את יחזקיהו, שהוא מלך טוב. הוא עושה רפורמה פולחנית, והוא עושה הישר בעיני אדוני, והוא פונה אל הכהנים והלוויים, והוא אומר להם, שמעוני הלוויים, התקדשו והוציאו את הנידה מן הקודש, כי מעלו אבותינו. כן, יש לנו אבות חוטאים. הוא טוען שהאבות חטאו. ועשו הרע בעיני אדוני אלוהינו, ויעזבו הוא. והוא עוד ממשיך עוד כמה מילים לתיאור החטא, והם סגרו את דלתות אולם בית המקדש, והם קיבו את הנרות והקטורת, ולא הקטירו, ולא העלו עולה בקודש לאלוהי ישראל, והיה קצף אדוני על יהודה וירושלים, כלומר היה איזשהו עונש על יהודה ועל ירושלים. והנה נפלו אבותינו בחרב, כלומר האבות נענשו. ובנינו ובנותינו ונשינו בשבי. וגם הצאצאים, הצאצאים, הנשים, הילדים, כלומר דבריו של יחזקיהו סותרים את רעיון הגמול האישי, והאבות מעלו ודור ההווה נענש על זאת. הדברים נאמרו, נמצאים בדברי הימים ב' פרק כ"ט, ואני קראתי לכם בקטע מפסוקים 1 עד 11. דוגמה נוספת היא הגלות. הגלות אורכת 70 שנה, לפי הכתוב שנמצא בדברי הימים ב' למד ו', פסוקים 20 עד 21. 70 שנה זה יותר מדור. המספר הזה לא עולה בקנה אחד עם הגמול האישי והמיידי, מכיוון שמספר דורות נענשים. מי חטא? כמובן הדור הראשון שבו התחיל העונש. זאת אומרת מדובר פה בגמול דורות. כמובן שזה לא גמול אישי וזה גם לא גמול מיידי. נוסף על המקרים האלו, אם אני מסתכלת על המשוואה של אמונה שכר, יש לי מקרים בדברי הימים שהמשוואה הזאת לא מתקיימת, מכיוון שיש לי שכר, כביכול שכר, כן? איזשהו סגסוג והצלחה, שלא ברור למה היא הגיעה לאותו אדם. והדוגמה הבולטת ביותר היא בעצם מושג הבחירה. מי נבחר? שלמה, הקטן שבבניו של דוד, נבחר להיות מלך. בזכות מה הוא נבחר להיות מלך? לא ברור למה. עם ישראל, למה הוא נבחר? שבט יהודה, מדוע נבחר מלך משבט יהודה דווקא? מה עשה שבט יהודה שהוא קיבל את המעמד הזה? למה דוד נבחר להיות מלך? איזה מעשה טוב הוא עשה?
לוויים וכהנים, למה הם נבחרו לשרת את אדוני מתוך כל ישראל? כל הדברים האלה, הבחירה הזאת, המעמד הגבוה, יכולים להתפרש כשכר, כגמול טוב, אבל לא מוסבר לנו בזכות מה קיבלו אותם יחידים או קבוצות את המעמד המיוחד הזה. כלומר, האם בכלל מדובר בגמול? הדברים האלה לא משתבצים בתוך שיטת הגמול.